משהו דומה למה שאת אמרת, אבל אני עם תחושה. הייתה לי, הייתי, אני חושבת, הייתי בעצמי, לא היו לי מחשבות, זו הבדיקה שלי. בכל זאת הרגשתי איזו תחושה לא נעימה. באותו רגע תשומת לב יצא, זה מהמחשבה כבר, זה התודעה, היא יצאה והיא קלטה תחושה ואז היא קטלגה אותה כבר לא נעימה. כן. איך שאת מקטלגת אותה לא נעימה, התחושה מועצמת, ואז יש אפילו מאוד סמוי תגובה. אז חלתי, ואז אמרת, רגע, את בעצמך? כן, זאת התגובה. ספק. רגע, אני צריך להבין מה קורה פה. רגע. כן. אז תשימו לב, התנועות של התודעה הם... ארבע. אחד זה, יכול להיות ש... החושים פתוחים, רשמים נכנסים ונקלטים. זה מצב שהתודעה חופשייה. זה אומר, אין אני שמתעניין בשום רישום ושום מחשבה. אין אני. יש רק את עצמי. המצב הבא, יש אני שמקטלג את הרישום או את התפיסה. איך שיש קטלוג יש תחושה, איך שיש תחושה יש תגובה. או אוהב את התחושה? לא, יש קודם הייתה תחושה. או לא אוהב את התחושה. הייתה תחושה, ואל תראה הקטלוג. לא. לפני הקטלוג היה תחושה? הרגשתי משהו, כן. ואז אני, אבל נתתי קטלוג. לפני הקטלוג. היה תחושה? זה אחת אחת הוא עצם. איך אני יודע? אם זה... תשימו לב, אם לא היה מחשבה, איך אני יודע שהייתה קודם תחושה? בלי לחשוב. מה שקורה, בגלל שהמחשבה או התודעה חדורה בכל תא בגוף, או הגוף נמצא כתמונה מנטלית במחשבה, איך שיש זיהוי, יש כבר הקרנה, ואז זה נראה קודם התחושה אחרי זה מחשבה. תראו, הסדר הוא כזה. זה נראה לכולנו שקודם יש, כשהתשומת לב כבר בחוץ, כן? ופה התשומת לב כבר הייתה בחוץ. כשהיה זיהוי של התחושה, זה אומר, הנה, יש כיסא או מצלמה או אדם, ועכשיו יש לי מחשבות עליך או על הדבר. בלי הדבר לא היו לי את המחשבות האלה קודם, נכון? זה בדיוק מה שקורה עם התחושה. אבל אם... קודם יש אתם בהירים? לא. זה בהיר? לא. זה נראה כשהתודעה מקרינה את העולם או את הגוף, זה נראה ש... זה לא נראה. קודם כל, מבחוץ פנימה, תמיד יש את התחושה אובייקט ואחרי זה מחשבות עליו. נכון? מישהו אומר משהו, אחרי זה אתם מתחילים לחשוב על זה. לפני שהוא או היא לא אמרו את זה, לא היו לכם מחשבות על מה שלא נאמר. ראיתם מישהו, התחלתם לחשוב עליו, לא ראיתם אותו, עליו אתם לא חושבים. אין את האובייקט, לא קיים מבחינתכם. כן? אז בוא נשאר עם תשומת לב החוצה ופנימה, כי זה הכי קל לזהות. כשהתשומת לב בחוץ כבר, תמיד האובייקט, הם יהיו הסיבה לעוד מחשבות על האובייקט. התחושה היא האובייקט הראשון של השדה של הגוף הפיזי, אז כתוצאה מהתחושה, רק אז יהיו מחשבות על התחושה. בסדר? עד כאן זה בהיר? נכון, רק הסדר הוא הפוך. ניתוש הקעצתי. כן. אני מתחילה להרגיש גירוד. כן. אני מרגישה את הגירוד, ואני מתייגת, אומרת, מגרד לי. לא, את לא אומרת. איך שאת מזהה. אני מזהה, מגרד לי. אני רוצה לגרד. כאילו משהו חיצוני, הקעצתי איתוש. אתם לא רואים את זה, זה לא קורה ככה. אם תסתכלי, המחשבה לא אומר, כשהיא מגיעה למגרד לי, היא כבר מתחילה להיות בתגובה. הדבר ראשון שהיא מקטלגת, כואב, לא נעים. אתם לא רואים, אין דיבור פנימי.
המגרד לי הוא רק מתחיל אחרי זה, זה עוד התפתחות. רק תשימו לב, זה יש, זה היא מקטלגת, נעים, לא נעים. היא מזד, זה הדבר הראשון שהיא מקטלגת, כי היא נעה מהנאה לכאב. אחרי זה, זה מתפתח למגרד לי. בואי נשאר עם ה... עם ה... ונניח... אני מנתק לך את המחשבות מה... אין לך, את לא... אין לך מחשבות על זה. אז היית מרגישה? היו לך מחשבות סביב הדבר? הייתי מרגישה את הגירות, בלי ה... לא, מנתק לך, את לא מרגישה. מרדים לך את המקום. אני לא מרגישה את הגירות? כן. אני מורדמת? כן. אין מחשבה. אין מחשבה. אין מחשבה. אז היית... והיתוש הקץ, היית מרגישה? אם הייתי מרדמת, לא. לא. זה אומר רק להפנים שמשהו מאוד מהיר קורה, שהמחשבה קודם כל מקרינה, ואחרי זה היא תופסת את מה שהיא מקרינה מבחוץ, ואז היא מקטלגת תחושה, תגובה. או לטוב או לרע. נעים, לא נעים. אז לרוב, ההרגל שלנו הוא מבחוץ... ומבחוץ לפנים, קודם היתוש הקץ, כן? ועכשיו כבר היה קטלוג, ואז נהפכה להיות התעצמה התחושה, ואז יש תגובה, בסדר? זה התיאור של, של שתיכם, שכולנו חווים את זה בכל מיני מצבים, או חווינו את זה. בעצם לפני התחושה שלי, אותה מהירות של מחשבה. היא הקרינה את זה. היא קרינה את התחושה הזאת. היא קרינה את הגוף. אני הרגשתי את התחושה. היא קרינה גוף, ואחרי זה יחד למקם את זה. נכון? כי אם לא הייתה מחשבה ולא הייתה קרנה של גוף, גם התחושה הזאת יכול מאוד להיות שהיא הייתה גם לפני זה, לא? רק כשהמחשבה הופיעה, והייתה הקרנה, כלומר של גוף, היה מיקום. כשאת עם התשומת לב נת לתחושה והסתכלת רגע בלי מחשבה מה התחושה, ברגע שהמחשבה נעלמה, התמונה המנטלית של הגוף שלך כמי שאת נעלמה, כמי שאת חושבת שאת נעלמה. לא היה מיקום יותר, נכון? ברגע שנאבד המיקום המנטלי, גם המיקום הפיזי של הגוף נעלם. לא שהגוף עצמו פיזית נעלם. אין נקודת ייחוס. המחשבה היא זאת שמחפשת את הנקודת ייחוס, נכון? לא הגוף. שאתם מתעוררים בבוקר, המחשבה היא זאת שמחפשת את הנקודת ייחוס. זמן, שמש, חושך, מיקום. היא מחפשת את זה, לא הגוף אצלכם. בסדר? זה בהיר? אז נכון, ברגע שזה בא מבחוץ, רק תבינו שזה רק תעתוע, אתם מקרינים את זה קודם כל. אחרי שהקרנתם את זה, זה אומר זה כבר נמצא, אתם תופסים את זה. זה. אני מקרין מבחוץ, מבפנים החוצה, ואני תופס מבחוץ פנימה, זה הסדר. אני מקרין מבפנים החוצה. אני תופס מבחוץ פנימה. אז כשאני תופס כבר את האובייקט ותופס את התחושה, אני לא מזהה שאני הקרנתי אותה. כשאני מקרין אותה, אני זהה שאני הסיבה לזה. ואם האני הזה נעלם, טליק, אז גם מה שנתפס איתו הלך. הבנתם? הקרנה היא קודם מבפנים החוצה. נכון. אבל החוויה היא שזה בא מבחוץ פנימה. זה התפיסה. זה התפיסה. זה כבר התפיסה של המחשבה. כן. אז אם אני... ואז היא כבר שוכחת, אני כבר, זו מחשבה לא יודעת. אני לא רואה את ההקרנה. את ההקרנה הראשונית. אני לא רואה. היא מכוסה, רבותיי.
כאילו זה מובן מאליו. הקרנה מכוסה, רק התפיסה נמצאת. היא מכסה על ההקרנה. רק אם אני יחקור מי זה שמקרין ואני אחפש אותו, כשהמקרין נעלם, גם מה שנתפס נעלם, הלך איתו. אם אני לא מצליח לבחון מאיפה מי זה המקרין הזה, אז יש לי לעבוד עם זה שתופס. רק עם אותו אחד. זה שמקרין וזה שתופס זה אותו אני. כאילו כל כך פשוט. זה רק התנועה, אנחנו מדברים על משהו מופשט. התנועה מבפנים החוצה ומבחוץ פנימה, למרות שזה הכל, איפה נמצא בעולם? בעולם המחשבות, היא יוצרת אשליה של פנימה בחוץ, כן? בגלל שהיא אומרת גוף פיזי, חמש תחושים, אובייקטים, מחשבות על האובייקטים. אז יש... זה נקרא Subject-Object Relationship. מערכת יחסים בין... כן. ועוד מערכת יחסים בין מחשבות לחומר. רק אם אנחנו באמת נסתכל יותר קרוב, זה רק מערכת יחסים בין מחשבה אחת למחשבה אחרת. בין המחשבה אני למחשבה שלי. בין המחשבה אני, ואני קורא לזה אמונה שלי. זה הסובייקט השגוי. כן, זה הכל בעולם הדמיון. בין המחשבה אני לבין... לבין? מחשבות אחרות שלי. זה הסרט הזה. תראו, אם אתם מדברים במחשבה על איזה מישהו, ואתם מתחילים להתרגש ברגע שאתם מדברים איתו, הכל במחשבה אצלכם. עכשיו להתרגש זה אומר שלילי או חיובי, רבותיי. שלילי זה אולי כי אתם מפחדים להגיד את מה שאתם הולכים להגיד. חיובי זה בגלל שאתם מחכים כבר לפגוש את אותו תמונה מנטלית שאתם... יש תוקפות, זאת אומרת, נשאר. כן, בשניהם יש איזה רצון. יש התרגשות, תשימו לב שהריגוש הזה... אז אתם רואים איזה תמונה מנטלית של המישהו הזה, לא? ואתם נמצאים שם, את זה, זה שמתרגש, הוא גם תמונה מנטלית. זה שתי תמונות מנטליות, זה מערכת יחסים בין שתי מחשבות. בין תמונה מנטלית של מישהו אחר, ותמונה מנטלית שלי. ואני במערכת יחסים איתם. מה אני הולך להגיד להם, ומה הם יחשבו עליי, והנה אני. אבל לא יכולות להיות לך שתי מחשבות בזמנית. נכון, זה אחד אחרי השני. חוץ מזה התחושה, כל מחשבה שלי, אני שם נמצא. תופס אותה, לא? כי זה אובייקט. כל אובייקט שאת, כל עוד את תופסת את האובייקט, יש אני דרך גוף פיזי שתופס אותו, נכון? אז גם זה התחושה הזאת שאני שם, והאובייקט הם בו זמנית, כי זה נראה עכשיו בו זמנית שאני פה ועד שם, לא? זה אותו דבר ככה קורה במחשבות. איך עשית את הקפיצה ממערכת יחסים של מחשבה לחומר ומערכת יחסים של מחשבה למחשבה? לא הבנתי את הקפיצה הזאת. זה נראה שאני לא אוהב את התחושה הזאת, נכון? זה שלא אוהב זה מחשבה. והתחושה זה נראה לי האובייקט. אני לא אוהב איך שמישהו מתנהג. אני לא אוהב מראה מסוים של אובייקט. אני לא אוהב צורה מסוימת. בסדר? זה בעצם המחשבה. רק מה... כן. זה... האובייקט מכסה לי שזה אני לא אוהב את המחשבה על. אני לא אוהב את התמונה המנטלית, את התפיסה של הרישום הזה. אז הכל, זה הקפיצה, זה רק בעולם המחשבות, בכלל זה לא אובייקטים. אנחנו בכלל לא באינטראקציה עם שום אובייקט. כשאין מחשבה, מי שאני אחד עם הכל. לא נפרד, אין נפרדות. הייתה הקרנה של מחשבה, חשתי תחושה, התלקתי אותה, הצמתי אותה. הקרנת את הגוף. הקרנתי את הגוף?
בטח, כי מיקמת את זה, לא? רק אחרי זה יחד למקם את זה במקום מסוים. קטלקתי והדברתי אותה. ברגע שקטלקת אותה, אני הפכה להיות התחושה, כי בתוך מחשבה יש תחושה. נחזור ככה, אני אחזור חזרה לדוגמה. אני חושב שאני הולך לדבר עם מישהי או מישהו. ופתאום אני מתרגש. זה אומר, המחשבה שלי עליה או עליו לא התלוותה עם תחושה. אז איפה התחושה? היא בגוף או במחשבה? במחשבה. היא במחשבה. ואז נכון, זה נראה לנו שיש לנו את התחושה בגוף. רק הפלא ופלא, אם נבדוק אם יש מחשבה, כשהמחשבה נעלמת, גם התחושה שנראתה כאן, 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 נעלמה. אז אולי זה לא באמת כאן, כאן? אולי זה רק במחשבה? אז בעצם במצב כזה, כשהמחשבה היא סמויה, אני מבינה שאני צריכה, על מנת להגביר את המודעות של התודעה, לחפש מהי המחשבה כדי לדעת איזה התנאיה היא מפעילה אצלי. נכון, עדיף לחפש את המחשבה, כי כל הכיסויים קורים רק בעולם המחשבות, נכון? חמשת הכיסויים, למרות שזה גוף, אנרגיה, זה האגו, האינדיבידואל, זה האינטלקט, שזה תודעה אפילו בהירה, ואפילו העושר שהוא נחות, כולם במחשבות. כולם, אין, הרי בעצמך אין כיסוי, אז הכיסוי מתחיל ונגמר במחשבות. אם אני לא מודעת להם, אז אני לא יודעת מה המחשבות שמנהלות אותי. זה אומר יש כיסוי ש... מכסה. רק מחשבה לא יכולה לנהל אותך. אין סיכוי שהיא יכולה לנהל אותך. את רק מדמיינת שאת ישות נפרדת. ואז בוודאות שהמחשבה מנהלת את זאתי שמדמיינת את המחשבות. כן, את, כשאת אומרת, אלא אם יש שתיים. כן? למרות שאתם כולם פה חווים רק אחד. זה מה שאני מתכוונת, זה... זאת לאחרונה, ותתקן אותי אם אני רואה את זה במסלול נכון, אני מבינה יותר מה זה העצמי, ואני... כמובן יש לחקור ו... ואת לא מבינה אינטלקטואלית, נכון? לא, לא אינטלקטואלית. Okay, אז את יודעת. הכוונה שאני חווה יותר את עצמי. Okay, ידיעה עצמית. לצד זה, תהליך כזה של מודעות של המחשבות, בעצם אני לומדת איך התודעה מתנהגת, מתנהלת. עוד נפתולים, עוד מניפולציות. בסדר. ואז בעצם זה מין גם מסלול של ללמוד את התודעה ואת הטכניקות שלה, ומצד שני ברגע שהעצמי לא הכל נעלם. לא, אז בואו, אם תלכו לחוויה, ועוד פעם חזרה לחוויה בתוככם, אם למדתם את נבחי התודעה, וזה נשאר בזיכרון, באותו רגע אתם שוכחים את זה, אז זה לא עזר לכם. ללמוד זה אומר לראות רק באותו רגע. זה אומר, אם אני אלמד באקדמיה, לא משנה מה, ואני אלמד וידע את כל התנועות של המחשבה, כשהיא מופיעה, אם אני לא רואה את זה, אז אני לא זוכר את מה שלמדתי קודם, נכון? לא עזר. זה אומר, לימוד באמת הוא רק באותו רגע. אין לימוד אחר, רבותיי. אין לימוד אחר, אתם תחוו או חוויתם שהלימוד מהזיכרון, כשלא זכרתם אותו, באותו רגע לא עזר לכם. זה אומר, אין באמת לימוד. יש ראייה. משהו מתעורר בתוך עצמך שהוא אינטליגנציה יותר גבוהה.
זה שאני מבין משהו על התודעה, אם באותו רגע זה מופיע ואני לא רואה את זה, ההבנה הזאת היא לא עוזרת לי באותו רגע. רגע אחרי זה אני זה, אני עכשיו מבין משהו שכבר נגמר. אז אוקיי, אז איך אני באותו רגע מחפשת את המחשבה שאני לא רואה אותה כרגע? אני צריכה בעצם באותו רגע להגיד, רגע, מה... זה, אני רואה בקטעים שזה אפשרי, זה לא שזה בעיה כזאת גדולה. רק זה מקודם לא היה שם, ועדיין חוויתי תחושה, חוויתי מתח, חוויתי, אבל לא ידעתי מה המחשבה, מה הפחד, מה החשש או העדפה שקיימת שם. אוקיי, אז מה השאלה? לא, אין שאלה. תראו, ההתכוננות לדעת לעתיד מה המחשבה צריכה לעשות, באמת זה חסר תועלת, לא? אם תהיו באמת אותנטיים ותראו מה קורה בתוככם, בוא תכף נשב עוד קצת, בוא תתכוננו לישיבה הבאה, בסדר? תתכננו איך בדיוק אתם רוצים שזה יקרה, אפילו קצת. תנו לזה איזה... קצת שזה יהיה קרוב, כן? ותחוו, תראו אם אפשר לתכנן את החיים. הרי החיים קורים רק עכשיו, תתכננו את הרגע הבא שעוד לא קרה. אתם רק... כולנו פה רק יכולים לדמיין את זה. אין לזה קשר לרגע שהוא קורה. אין קשר, אז איך אני יכול? אז לפעמים השאלה, מה היא רוצה להיות, היא רוצה, תן לי פורמולה. אנחנו עובדים, יש לי כדור אדום וכדור ירוק. מי שלוקח את הירוק, זה מתעורר. רק מה, אף אחד לא רוצה את הכדור הזה. כולם רוצים את כדור האדום, שם הם יכולים לחלום. את הירוק אף אחד לא רוצה. עזוב אותי, תן לי עוד לחלום. עוד 20 שנה כשאני אהיה יותר מבוגר, כבר, אז אני אקח, אז אני אהיה מוכן. 50 שנה אחרי זה, כבר הגוף גוסס, הוא אומר, עוד כמה ימים אני אהיה מוכן. כן, בעתיד. אי אפשר להתכונן לחיים. מה לעשות, איזה מזל. ותשימו לב שהכל קורה באותו רגע, וזה כמו נקודת כניסה לעצמכם. וכל הניסיונות האלה, תראו, כל התרגולים, הם סתם להטיש את התודעה. באמת. מטיש אותה... מתוסכל, כל הדברים האלה בשביל לצוף, שיהיה זיכוך, שיהיה אפשר לראות את זה בלי לזוז, כי אתם זה שרואה. אז הרבה פעמים התרגולים הם אין מה לה, אין לתודעה משהו אחר לעשות במלא, נכון? היא מתרגלת, אז או שהיא מתרגלת עוד ועוד ועוד לחלום, או שדרך התרגול החלום מתגלה, וכשמתחילים להסתכל דרך החלום רואים שזה רשת מלאה חורים, והמחשבות זה רק החוטים, כן?